המצב הזה שעכשיו אנחנו עברנו, לימד אותנו הרבה. קודם, עכשיו לא יכולים ללכת לבית כנסת, לא יכולים... כאף פעם, חשבנו כל מובן מאליו, כל... כל פעם לא הרגשנו איזה חסד, איזה חסד! היית בבית כנסת, פללת, הלכת לבית מדרש, למדת, איזה חסד זה! כל היום מובן מאליו, לא אמרנו תודה, כן, כאילו הכל. עכשיו המצב הזה מביא אותם לאות, שהכל זה חסד. עכשיו, מי יתפלל פעם לנסוע לאבי שמעון בר יוחאי? לוקחים את האוטו, נוסעים. הולכים לכותל, עכשיו מבינים. אין, שהיינו צריכים כל דבר גם להתפלל, גם כשהיה הכל פתוח, היינו צריכים גם להתפלל, וגם אחר כך להגיד תודה. זה מה שצריכים ללמוד. ללמוד. בין השם שהכל יפתח חזרה, להישאר עם הרגשה הזאת שלא לא מובן מאליו כלום. תתפלל כל דבר שאתה הולך לעשות, כל דבר, ותגיד תודה. יהודי ששכב בית חולים עם החולה, דיברתי איתו בטלפון, אמר לי, לא נותנים לי מים. מים, תתפלל שיתנו לי מים. אז מזה למדתי, אדם מאוכל, לא מבין. שיש לך כוס מים, ושבו גזר עליך שיהיה לך כוס מים, הוא רצה שיהיה לך כוס מים. הנה הבן אדם עשיר, יכול להיות לו הרבה מים. זה לא השאלו, אין. לדעת, שאין, להיות, לדעת, זה המצב הזה, הביא אותנו להתחיל להבין, שום דבר לא מובן מאליו. כל דבר להתפלל, כל דבר להגיד תודה. אני רצון שכולנו להתחיל להיות, באמת לראות את החסדים של השם ונחיה את האמונה, אמן.